Ravish, Wutzal AYJ, Neve Yaakov, Jerusalem, Yachad, Numero. Yachad, בוא ניקח את החיים כדלת מופלאה. Yachad, כן אנחנו יכולים לקטוף את התהילה. אחי, מקשבנו חלום של 2000 שנות, נוכל גם לממש את כל, החלומות. עכשיו נראה הכל קשה כמו דרך ללא מוצא, לא לוותר או להתייאש, את התשובות בסוף נמצא. להמשיך בעקבות החלום, להמשיך לא להיכנע, כי לחיות ללא חלום זה כמו לחיות ללא תקווה. להתעקש, לא להתייאש, להעז, לנסות, גם שלטות נסגרות ולא רואים תוצאות. להמשיך לנסות, לאבד את העשתונות, להתאמץ, לבקש, כי שומע תפילות. אני יודע, אני חווה, אני מרגיש זה לא קל, זה לא מהיום למחר, לנזות הקשת בענן, אבל נשב לי מה נשקיע, נלך על זה בכל מחיר. המזל לנו יאיר ביום אביב בהיר. נזכור כל דרך שנבחר עם מכילה מכשולים, נזכור כל דרך שנבחר עם מכילה קשיים, אך דרכם הופכים להיות יותר חזקים אמיצים, עם מטרה ברורה ועם דרך נאותה. מבינים? יחד, בוא ניקח את החיים כדלת מופלאה. יחד, כן אנחנו יכולים לקטוף את התהילה. אחי, מקשבנו חלום של 2000 שנות, נוכל גם לממש את כל, החלומות. חלקנו לשלוש קבוצות ואז כתבנו, ואז הוא שילב כאילו את כל השירה שלו יחד, ואז יצא לנו את השיר. זה שיר? זה כיף ממש. ביום הראשון, לא רציתי כבר להיות. יש סתם ימים, ימים טובים, מלא חן ושמחה. אז בואו ניקח את החיים, בטוב וגם ברע. נשתחל מהעבר, נסתכל על המחר, נשתחל מהשנאה, להביט מתוך תקווה. אסור לנו להתייאש, כל עוד הלב נוקט, צריכים להיות אמיצים עם מטרה ברורה, להקשיב להקשיב רגשי הלב הנאמן שיש, כי רק הלב הוא הדרך המוביל להגשמה. לא לאבד את הראש, לא להסתבך עם החוק, להתרחק מהלימוד, להתרחק מאלכוהול, להתרחק, להתרחק מאלו שמציעים, כי הדברים האלה עושים את החיים. יחד, בוא ניקח את החיים כדרך
כדלת מופלאה יחד. כן אנחנו יכולים לקטוף את התהילה. אחים הקשבנו חלום של 2000 שנות, נוכל גם לממש את כל החלומות. נמשיך להיסחף, נמשיך עם החלום, נמשיך לא לפחד כי הגבול הוא המרום. תמיד יש יום חדש, להביט מתוך תקווה, אז בוא ניקח את ההווה כהתנסות חדשה. לא לשבר, לא לוותר, כאשר כל מעמד לא נותן תוצאות, להחזיק מעמד, להאחז בחלום, לחפש דרכים אחרות, כי בימים הכי קשים, על הטוב גם נפתחות. חייבים להיאבק, להיאבק על חיינו, לא לתת הספקות לדעות הקדומות שישפיעו עלינו, זה רק הורס אותנו. חייבים להיאבק, להיאבק על חיינו, כי מה שרוצים להיות זה לא נמצא רחוק, זה נמצא בתוכנו. רק צריכים לגלות, כי אם הגשמנו חלום של 2000 שנות, נוכל גם לממש את כל החלומות יחד. בוא ניקח את החיים כדלת מופלאה יחד. כן אנחנו יכולים לקטוף את התהילה. אחים הגשמנו חלום של 2000 שנות, נוכל גם לממש את כל החלומות יחד. בוא ניקח את החיים כדלת מופלאה יחד. כן אנחנו יכולים לקטוף את התהילה. אחים הגשמנו חלום של 2000 שנות, נוכל גם לממש את כל החלומות יחד. בוא ניקח את החיים כדלת מופלאה יחד. כן אנחנו יכולים לקטוף את התהילה. אחים הגשמנו חלום של 2000 שנות, נוכל גם לממש את כל החלומות. היום צריכים לכתוב בהתחלה מילים, ואז ג'רמי אמר לנו שאנחנו צריכים ללכת בעקבות החלומות, שזה כבר לא משהו, שאנחנו צריכים לשבת על השכונה, משהו שנוגע לחיים שלנו, לעתיד שלנו. היה כיף. Kuchavish, Wotzal NYJ, Neve Yaakov, Jerusalem, Yachad, Numero. Yachad, בוא ניקח את החיים כדלת מופלאה יחד. כן אנחנו יכולים לקטוף את התהילה. אחים הגשמנו חלום של 2000 שנות, נוכל גם לממש את כל החלומות. עכשיו נראה הכל קשה כמו דרך ללא מוצא, לא לוותר או להתייאש, את התשובות בסוף נמצא. להמשיך בעקבות החלום, להמשיך לא להיכנע, כי לחיות ללא חלום זה כמו לחיות ללא תקווה. להתעקש לא להתייאש, להעז לנסות, גם שלטות נסגרות ולא רואים תוצאות. להמשיך לנסות, לאבד את העשתונות, להתאמץ לבקש כי שומע תפילות. אני יודע, אני חווה, אני מרגיש זה לא קל, זה לא מהיום למחר, לנזות הקשת בענן, אבל נשב למה נשקיע, נלך על זה בכל מחיר. המזל לנו יאיר ביום אביב בהיר. נזכור כל דרך שנבחר עם מכילה מכשולים, נזכור כל דרך שנבחר עם מכילה קשיים, אך דרכם הופכים להיות יותר חזקים אמיצים, עם מטרה ברורה ועם דרך נאותה. מבינים? יחד בוא ניקח את החיים כדלת מופלאה יחד. כן אנחנו יכולים לקטוף את התהילה. אחים
הקשבנו חלום של 2000 שנות, נוכל גם לממש את כל החלומות. חלקנו לשלוש קבוצות ואז כתבנו, ואז הוא שילב כאילו את כל השירה שבו יחד, ואז יצרנו את השיר. זה כיף ממש. ביום הראשון, לא רציתי כבר להבין עוד. יש סתם ימים טובים, מלאי חן ושמחה. אז בואו ניקח את החיים, בטוב וגם ברע. להשתחרר מהעבר, להסתכל על המחר, להשתחרר מהשנאה, להביט מתוך תקווה. אסור לנו להתייאש כל עוד הלב נוקט, צריכים להיות אמיצים עם מטרה ברורה, להקשיב להקשיב רגשי הלב הנאמן שיש, כי רק הלב הוא הדרך המוביל להגשמה, לא לאבד את הראש, לא להסתבך עם החוק, להתרחק מהלימוד, להתרחק מאלכוהול, להתרחק מאלו שמציעים, כי הדברים האלה עושים את החיים. יחד בוא ניקח את החיים כדרך מופלאה, כן אנחנו יכולים לקטוף את התהילה. אחים הקשבנו חלום של 2000 שנות, נוכל גם לממש את כל החלומות. נמשיך להיסחף, נמשיך עם החלום, נמשיך לא לפחד כי הגבול הוא המרום. תמיד יש יום חדש, להביט מתוך תקווה, אז בוא ניקח את ההווה כהתנסות חדשה. בוא לשבר לא לוותר, כאשר כל מעמד לא נותן תוצאות, להחזיק מעמד, להאחז בחלום, לחפש דרכים אחרות, כי בימים הכי קשים, על אותות גם נפתחות. חייבים להיאבק, להיאבק על חיינו, לא לתת הספקות לדעות הקדומות שישפיעו עלינו, זה רק הורס אותנו. חייבים להיאבק, להיאבק על חיינו, כי מה שרוצים להיות זה לא נמצא רחוק, זה נמצא בתוכנו. רק צריכים לגלות, כי אם הגשמנו חלום של 2000 שנות, נוכל גם לממש את כל החלומות. יחד בוא ניקח את החיים כדרך מופלאה, יחד כן אנחנו יכולים לקטוף את התהילה. אחים הגשמנו חלום של 2000 שנות, נוכל גם לממש את כל החלומות. יחד בוא ניקח את החיים כי הדרך מופלאה, יחד כן אנחנו יכולים לקטוף את התהילה. אחים הגשמנו חלום של 2000 שנות, נוכל גם לממש את כל החלומות. יחד בוא ניקח את החיים כי הדרך מופלאה, יחד כן אנחנו יכולים לקטוף את התהילה. אחים הגשמנו חלום של 2000 שנות, נוכל גם לממש את כל החלומות. היום צריכים לכתוב בהתחלה מילים, ואז ג'רמי אמר לנו שאנחנו צריכים ללכת בעקבות החלומות, שזה כבר לא משהו, שאנחנו צריכים לשיר על השכונה, משהו שנוגע לחיים שלנו, לעתיד שלנו. היה כיף.